איך קוראים לך? בן, נעים מאוד בן. איך אתה מחמם את הבית? כי יש לי קטע על תנורים, זרום איתי. Air conditioner? What the fuck is going on? What do you mean air conditioner? מזגן, אחי. You American? אז מה אתה משחק אותה? בן של זונה. הפך לי את הקופסה. Air conditioner, what do you mean? מזגן, אחי. אומרים מזגן, כפה. האם אתה תבוא לחנות, מחסני חשמל? I want air conditioner. לך, לך, יא בן של זונה, לך. אתם השמאלנים, לכו. אולי אבין מה אתה רוצה, כפה עליך. air condition. air condition זה ששמים אחי בשיער ועושה לך את השיער חלקלק כזה. air condition. air condition. יש לך פרצוף כפה... פרצוף כפרה של עוגת גבינה שקמה בבוקר בלי פירורים. הפרצוף אחי של פירור אחי שגילה שפסח. הפרצוף כפה של אליהו הנביא אחי ש... הרבה מחשבות. צריך שתצא אחר. air condition אחי? Honestly? קודם כל קניתי מפזר חום להופעות שלי, כי קר לי בחורי קלעים. המפזר חום, מי המציא לו אותה? מי מיתג אותו בשם מפזר חום? כאילו גיבור על. רבותיי, החום יוצא, זה ממקד חום. מוציא חום, קריאו את השפעים, אתה עוזר לו לחמם אותך, אתה... ביחד! מפזר חום, ויש לו שתי רמות, גבוה ונמוך, כאילו מישהו פעם אמר, תחליש את המפזר. תחליש, למה אני מזיע בתחתון, הרגת אותי. מה זה המוצר חשמל המאפל? זה צד אחד מוציא חום, צד שני, הוונטה מוציא הקור, והטמפרטורה בחדר אותו דבר. Same temperature. מה זה? אגב, לגבי מזגן, מכירים את זה שאתה מחליף מקיץ לחורף, אז אתה רוצה לראות אם יוצא באמת חום, אז אתה עומד עם היד ככה ליד הפתח, אבל אדם אחרי 4 דקות יורד לך, אתה כבר אין לך תחושה, אתה לא יודע אם אתה מרגיש חם, קר. המסקנה היחידה זה להחליף דורדורן. מוצרי חשמל היום, קודם כל, הכי מסוכן זה תנור ספירל. תנור ספירל? תנור, מכירים ספירל? הוא תמיד מאחורי הסורגים כמו איזה אמסטף עצבני כזה, תראה לי. תביא את הבילון, בילון, בוא לפה. תנור ספירל, אם לא שורף לך משהו מקדימה, שרף לי מאחורה בשקע, השקע של השלוש שרף לי אחד כמו משה דיין השקע, ככה. אחי, בטיחותי, רדיאטור, מכיר רדיאטור? הוא חמוד, אחי, אתה מדליק אותו, אתה יכול לטף אותו, אתה אחי, ככה שוכב עליו, אתה זורק לו מקל, הוא רץ להביא לך. התנורים של היום זה לא התנורים של פעם, אני ראיתי על זה! פעם היה שני תנורים גרועים, היה לי במבט שתי ילד קטן, תנורים, מכירים אחות? אבל בלי אור שנדלק, אתה יודע אם דולק או לא, אתה פעם, ומחכה שהגוף חימום יראה סימנים כלשהם. אז אתה לא יודע, אתה מושך, ואתה לא יודע מה קורה. אז אתה רואה, בסוף חם לך מהאירובי. אתה עושה סטינג, ונכנס לקלח עם החום גוף. הכי גרוע זה היה, אבא שלי היה פעם, היה לו תנור נפט, זה הכי גרוע. למה כל הבית ריח תחנת דלק מסובים. הבית עדים, אבא אי אפשר לנשום, אני לא מריח כלום, מה קרה לכם? הוא יושב כולו סאטלה מהעדים מול הטלוויזיה, תמסור! הטלוויזיה כבויה, סור! תנור נפט, אחי, על האבא שלי הדבר ש... מכירים את זה, אבא שלו יושב בסלון, מאיפה נכנס הקור? נכנס קוקו. אבא שלי תמיד, מאיפה נכנס הקור? איפה נכנס? הולך מאשים כל מיני רעיתים בבית, השולחן הזה פולט קור! השולחן הזה פולט קור! אבא שלי, אני תימני, שאלה היחידה שאני זוכר בתור ילד, מי הדליק את הדוד? מי? אין לנו בכלל דוד, אל תגיד לי, מה זה נקודה אדומה על הקיר? הרגנו פעם יתוש, תמחק את זה, זה נותן לי תחושת בזבוז. לא הדליקו דוד אצלנו, והם מדליקים דוד, אחי, מי מדליק דוד? ושגם בתור ילד קטן, אתה קם בבוקר לבית ספר, אתה רוצה שתי טיפות חמות, להעמיס את הצהוב הזה ואת הצהוב הזה. פותח את הברז של המים החמים, ככה עם ציפייה, והברז, אומייגאד. ואתה מאבד תחושה, אתה לא יודע אם זה חם או קר, אתה כאילו קצת... אתה לא שם אצבע אחרת, מוציא, עושה ריסטארט לאותה אחת ומחזיר. יאללה, היינו ילדים, היינו ילדים, איזה היה מ...